לא מתי אתה? אני... 10 לאפריל. אומיקה, אתה בני? אבל חכה עם ההתלהבות, זה עוד ישתנה כשאני אעבור את אחד הגיבושים ואני אעבור. ברור שאתה אעבור. ואני אהיה שם לתעד כל שלב בדרך. הבטחתי לאלכס. הבטחתי לאלכס. זוג מושלם. אני חושב שיש להם הרבה נושאים שתוכלו לרצות עליהם. שיהיה להם הצלחה. וואה. הדרמה קורית לי. בל מונלייט. מה שלומך? נו, תרצי לשתף את הצופים שלנו, מתי את מצטרפת לשורות צה"ל? מה אמרתי? וככה הכוח של אביגדור קהלני השמיד 300 טנקים בקרב אחד, תוסיפי והציל את רמת הגולן. מדהים, אה? יאללה, בואי, בואי. מה? איך הולך עם ההרצאה? הכל מוכן פיקס? כן, תודה. אחלה. על מי תדבר? על ספיידרמן, יא חי בסרט. לפחות אני כותב את ההרצאה שלי בעצמי. איתי, אפשר להגיד לך משהו? אני לא מבין למה זה לא עובד לי. אני לא יכול עם זה יותר כבר. איך אצלך? אני כבר סיימתי מזמן, אבל תקשיב שנייה. נופה, אולי תעזרי לי, אני לא יודע למה אני מסתבך ככה. איתי, תקשיב רגע. אני אקשיב להכל, אני מבטיח, אבל אני שנייה חייב לסיים את זה, בסדר? וואו, איתי, אולי תעשה את ההרצאה שלך על איזה גיבור חירש שלא שומע כלום ואף אחד. לא. קח. הנה שלי. שמחתי לעזור. בל. ודברי, אני מקשיב.